טוב, רבותיי, של כוח לזמן, ידינו. אם מישהו כשלום הנגינה, אז היה רק חלון הראווה של עמקות הנשמה. זה לא היה המהות. המהות הייתה עמקות הנשמה, שלמה תמיד היה פתוח לכל אדם. מי שמכיר את דמותו יודע, כשהוא נפטר הוא היה כסף למצבה. הכל הוא פיזר. לא השאיר שום דבר עצמו. בגשמיות וברוחניות, אפילו את הרוחניות הוא לא שווה בשבילו שהיה צריך בשביל מישהו אחר. היה מוכן ללכת לקצה העולם, להישאר שם בלי שום דבר של יהדות עבור עצמו, ובלבד לתת לזולתו. ואני רוצה להגיד לכם שמתלמידי רב שלמה שצריכים כביכול להמשיך את דרכו, אז קודם כל זה לא העניין המוזיקלי, אלא העניין הזה של המסירות נפש. וידידינו בניומן שטיינברג, איפה הוא? אני רוצה לספר לכם שאתמול התקשר אליי ידיד שבנו זקוק לרפואה ואמר לי, אני צריך פה זמר שיבוא לעודד את הבן שלי תוך שעה, תל השומר. עשיתי טלפונים בניומן, על המקום התייצב, לא משנה באמצע מה הוא, באמצע העבודה, באמצע משהו, הוא נמצא שמה. התקשר אליי החולה להגיד לי כמה זה שמח אותו וחיזק אותו, זה בניומן. ממשיך את הדרך של הרבה שלו. מיד, על המקום הוא בא, בשעה, לא יצא, סטופ לוק, לא ביקש זמן, לא ביקש שום דבר. לאן צריכים לבוא? והיה. ויומי, בבקשה, עוד שמח אותם. שלום. אמן.